אולטסט, הבית המוביל בישראל לציוד בדיקה ומדידה בעולם ההייטק, האלקטרוניקה והתעשייה. את החברה אתם כבר מכירים, אבל מה אתם יודעים על החבר'ה? אוקיי. מתחילים? כן, אפשר להתחיל. זה סיימון, הוא פותח את המשרד, מגיע מוקדם בבוקר, מהדור של פעם. איך אני אוהב את השקט של הבוקר. צלם את השקט לפני שזה מתחיל. בוקר טוב! הנה זה מתחיל. בואו תכירו את רועי. רועי, כן. ספר להם על העליות שעשינו בחברה. תשמע, מאוד מאוד קשה פה. המזווה מלא חטיפים, המקרר מלא גלידות, הכל פה מתוקים. ב4 יש לי נפילת סוכר, אני חייב איזה משהו מתוק לאכול. לא יודע מה לעשות, מה לא ניסיתי. חלי מאמן, קיטו, אבא חטוב. שום דבר לא עוזר, שום דבר. דיברתי על המחירות, כן? המחירות, ברוך השם, עלייה מטורפת. שומע לירן, אנחנו בדיוק מצלמים פה סרטון. על מה הסרטון? סרטון תדמית על החברה. אולי תספר להם קצת מה אתה עושה פה, על העסקה האחרונה שלך. אני מצטער, זה זמן לבן. לירן, אתה לא יכול לחכות? לחכות? חוזרת עוד 10 דקות. זה בן, הוא יכול להסביר לכם על כל המכשירים שיש לנו בחברה. כן, למשל יש לנו פה את התמי 4, יש לנו פה כפתור של מים חמים, כפתור של מים קרים, כפתור של מים פושרים, אבל חשוב להיזהר שהמים החמים לא... בן, תסביר להם על הרצפת רעש של הספקטרום אנלייזר. זה מסובך, נו, תני לי להסביר להם על המכונת קפה. הכי טובה בשוק, קפסולות במספר טעמים, וארומה מצוינת. זו שרון, אלופה בגביית חובות. שלחת כבר את הצ'ק? יופי, ילד טוב, מעולה. ביי. מה זאת אומרת לא ביצעת את העברה? תקשיב לי טוב, אם היום אין לי העברה, אני שולחת לך את ניקיטה. שלום, אני ניקיטה. עובדת חדשה. עדי, אני צריכה אותך, אנחנו עושים פה סרט. איזה סרט. סרט על החברה קצת, על עובדים. איזה סרט. על הווייבים. איזה סרט, Game Over, הפסד את המשחק. איזה סרט. תן לי לסגור כמה פינות ואני חוזר אליך. יאללה, ביי. זה דוד, מנהל התפעול שלנו, האב הרוחני. בלי הרוח שלו, אף מכשיר לא עובד פה. יברכך אדוני וישמרך. יאר אדוני פניו עליך ויחונך. יישא אדוני פניו עליך וישם לך שלום. דוד, תראה להם את הקאונטר. אז בואו תראו את הקאונטר שלנו, שהמכשירים שלנו הם הכי שמורים והכי בטוחים. רגע, מה עם ברכה? בעזרת השם נעשה ונצליח. כן. דנה, אני צריכה אותך. כמה פעמים אמרתי לך, כאן אני ד'. אבל את אחותי. אף אחד לא צריך לדעת. ודרך אגב, המייל ששלחתי לך, תגרסי אותו. הוא על המחשב. אז תשברי אותו. אגב, את הטשטוש הזה, את לא צריכה להביא לעבודה. זו רומי, מנהלת המחירות הכי מורעלת שלנו. כן. רגע, רומי, אני צריכה אותך! אז כמו שאמרתי, 4 ערוצים, סקופ נהדר, מוביל היום בשוק. אבל אני 4 ערוצים, 100 מגה הרץ, הכי טוב שיש. וזה גם לא כזה יקר, אתה יודע, זה לא יותר מדי, הכל בסדר. אני לא לעבוד. אז אני יכולה להציע לך גם פאזל. מה אתה אומר? 1,000 חלקים. פאזל. זה טוב. כמה? אני אעבוד על זה, יוציא הצעת מחיר אטרקטיבית ביותר בשבילך. בסדר. נו בסדר.
היי ילדה, אל תגיעי, מצלמים פה. מי אני? וזאת המנכ"לית שלנו, שירי.